עשה לילי זו הנסיעה של כל אחד מאיתנו, אל החלום שלו, אל הגעגוע שלו. אנשים מפחדים מאנשים שלא מבינים. זו תוכנית של הפרעות קשב, כאילו, תפריע לעצמך חופשית. יש לך הרבה רגעים של אתה כמעט נשבר ואתה... העניין הוא לקום. אני חייתי הרבה שנים חיים כפולים, עם סוד. אתה עזוב אותי מהדתיים האלה. אז אני חושב שאני זכיתי. לבד אין לנו סיכוי. שקונה בדור. אמן. מסע לילי עם צבי יחזקאלי, מיד, רק בערוץ 20.